לכולם, הגענו לפרק השישי של בוקר ישיר והפעם עם הסמנכ"ל. אז תכירו את יורם נזרי, סמנכ"ל אגף סיכונים. הגיע הזמן שהחברה תדע עם איזה סיכונים אנחנו מתמודדים פה. חוץ מזה שאני מנהל בחברה הזאת 27 שנים, שזה הסיכון העיקרי לדעתי. החברה מתמודדת עם הרבה מאוד סיכונים, יש לנו סיכוני סייבר, יש לנו סיכון תפעולי. כל דבר שאתם עושים הוא בטח מסוכן. הרעיון בניהול הסיכון זה לדעת אחד, איפה להיות ואיפה לא להיות, ואיך למנוע מצבים שנכנסים, וגם אם חלילה מישהו כבר הצליח להיכנס, אז איך אנחנו עם המוכנות הגבוהה ביותר כדי להתמודד ולהכיל את האירוע. וכמה אנשים יש באגף? מנהלי הסיכונים באגף הם בערך 17 אנשים ונשים מאוד מאוד חרוצים, שבעצם כל אחד יש לו תחום התמחות. יש לך דוגמה לסיכון בשבילנו? קח לדוגמה את הקורונה. זה דוגמה לסיכון שכולם אמרו שהוא לא יקרה, הוא יתממש בביטוח ישיר. אחד הדברים המשמעותיים שהיו לביטוח ישיר זה היכולת לעבוד מהבית. יחסית לא נפגענו בפעילות העסקית. אי אפשר לסיים סרטון בלי הלוק היומי. שלך. שלך. רואים, לא חולצה נאוטיקה, נראה לי מכנס גן, עליי מפריז. אבל לא, סתם משהו בשוק אני חושב. טוב, אז למי שלא יודע, האגף עבר עכשיו למשרדים חדשים בקומה 3, וליורם יש משהו להגיד לכם. בפשן, אתם מוזמנים. אתם מוזמנים, תבואו. אז זהו חברים, סיימנו את הפרק. היה כיף. היה כיף מאוד, ונתראה בפרק הבא.